יא רבאק, מה קורה חברים שלי? מה איתכם? הכל בסדר? יאללה בסדר, יאללה סבבה, יאללה מספיק. הגעתם לערוץ שלי, אל הערוץ הכי מצחיק. טוב חברים, אז לפני שאני מתחיל את הוולוג שלנו היום, אני רוצה לדבר על המתיחה הקודמת. איזה מטורפת, אה? אשכרה שם לו לדניאל את כל החדר, אני וירין ואבא, עם קצת עזרה של אבא, הוא לא עזר בהרבה. אל תגידו לאבא, אבל אני חשבתי על הרעיון. תם אומר כל הזמן, אני חשבתי, כאילו הוא חשב, אבל בעצם מי שחשב על הרעיון הזה זה אני. אז רגע, מי שעוד לא ראה, קודם כל אני מדבר. אתה שקרן ואני צריך ללכת לי, יאללה. איך שמעת את זה? אני עמדתי בחוץ, מה עושים לי? אבא, היום עושים את האתגר 24 שעות באוטו. אז זהו, שלא. מה זה לא? שום אתגר ושום כלום. אני אסביר לכם גם למה. כי אני צריך ללכת עכשיו לשטוף את האוטו ולעשות קניות ו... אין בעיה, אז נשטוף את האוטו, נעשה קניות ואחרי זה נתחיל. כאילו, אתה הולך להישאר 24 שעות? 24 שעות. מעכשיו? מאחרי שנשטוף את האוטו ונעשה קניות. טוב, אז אתה בא איתי עכשיו לשטוף את האוטו? יאללה, אני בא איתך. אפשר להתחיל? יאללה. טוב, מה ליאל, מה עושים היום? מחכים שיהיה שטיפה, לא? ומה, אתה הולך להיות באוטו 24 שעות? אם לא יותר, הולך להיות מטורף, מטורף. לקחת כבר דברים? לקחתי את הטלפון, זהו מספיק. אז אתה רוצה נעשה לך סקית עם כל הדברים, אני ארגן לך, אז בוא תתחיל מעכשיו. מה, נתחיל כבר מעכשיו? מעכשיו. יאללה, בסדר. טוב, אז חברים שלי, התחלנו את אתגר 24 שעות להיות באוטו. מה, משעמם להיות באוטו, אבא. זהו, אני גמור. חכה, עוד לא התחלנו. קודם כל הגענו עכשיו לשטיפה. ואחרי שאנחנו נשטוף את האוטו, אני אקנה לך קצת כמה ממתקים, נביא לך סמיכה, נביא לך קרית, וזהו, אתה הולך להיות 24 שעות באוטו. אם לא יותר. טוב, חברים שלי, רגע לפני שאנחנו מתחילים את אתגר 24 שעות, אני רוצה להגיד לכם משהו. אבא! תחש מה אני רוצה להגיד להם. שאתה חייב, אבל חייב לשים בושם. איי, דאפי לאיים, מה קרה לך? אבל איזה ריח, טוב. תן לי לדבר. אבל הם לא יכולים להריח. אתה מפריע. אני לא מפריע. אתה מסיח להם את הדעת. אני מסיח. זה נכון. טוב, אז חברים שלי, כמו שאמרתי מקודם, רגע לפני שאני רוצה להתחיל את אתגר... את אתגר 24 שעות, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון. בוא נעשה איזה אתגר, שירשמו משהו בתגובות. מה אתה אומר? יאללה, אתגר 5 שניות, לרשום בתגובות ולהפעיל את הפעמון ולהירשם כמנויים ולעשות לייק. אז יאללה, נותן לכם 5 שניות מעכשיו. 5, 4, 3, 2, 1, 0. מה אתה הולך לעשות באוטו? מה אני הולך לעשות באוטו? אתה באמת שואל אותי מה אני הולך לעשות באוטו? כן, בוא נשמע. קודם כל, דבר ראשון, לישון. בשביל זה לעשות ולוג? בשביל לישון? למה לא? מה, אתה רציני? אני לא רואה שום בעיה בלישון באוטו. אתה רואה בעיה בלישון באוטו? לא, אבל איפה, מה הוולוג? אתה צריך לבדר אותם, אתה צריך לעניין אותם. אני צריך לבדר אתכם? כן. ספר בדיחה. ספר בדיחה? ספר בדיחה. פעם אחת בן אדם, הלך. הגיע הביתה, מה חשבת? הוא ייפול? לא מצחיק, אה? כמה סנטימטרים אחר כך? זהו, הגענו. סוף סוף. הנה אני אבא בתור. רגע, לאן הוא הולך? מה זה? מה אבא עושה שם מאחורה? מה זה? מה? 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 בוא נו! תסגור את החלון! מה נשמע, עמותק? תסגור את החלון! תסגר! יאללה חבר'ה, מסיימים פה את השטיפה ומגיעים לסופר. שימו לב איך הם ניקו לנו את האוטו. מבריק, מבריק. כן, מבריק. מבריק, מה עושים עכשיו? מה עושים עכשיו? אני אגיד לך בדיוק מה עושים עכשיו. אני מדבר, זה בלוג שלי, אני מדבר. טוב, האוטו פונה בצד. אני מדבר. עכשיו מה שהולך להיות זה שאני עומד להיות 24 שעות באוטו. והדבר הראשון... סליחה. אני רוצה לדבר, אני אלך. אני אלך למושב האחורי, אתה לא מכיר אותי. ועכשיו מה שהולך להיות זה... ללכת לישון. רק נדמה לו שהוא ישן. אה, יצא! מי, תראה מי בא. מי זה, ירין? היי, ירין. היי, ירין, מה נשמע? למה אתה לא עונה? אין, הטלפון שלי מחובה, אני עושה את אתגר 24 שעות. 24 שעות? 24 שעות. זה מגניב, אני יכול להצטרף? לא. לא, אתה לא יכול להצטרף. לא, אי אפשר. לא, טוב, אני מצטרף. רגע, אבל ירין, איך תצטרף? אין לך כלום. אתה יכול להסתדר ככה 24 שעות? צודק, אני מביא כמה דברים שלנו לאתגר ואני בא. טוב, ליאל, שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה, תודה רבה. בבקשה, קח את המצלמה. אם אנחנו כבר עושים אתגר 24 שעות באוטו, אז בואו נעשה את זה קצת יותר מאתגר. אתגר ה-24 שעות באוטו, בתוך יער נטוש. לא הספיק לי פעם שעברה, קפץ על אורן עטלף. אבל אני לא מפחד מהטלפים, מפחד רק מג'וקים. אבל להיות ביער חשוך, אתה לא תפחד? לא, מה פתאום, לא מפחד אותי. אתה בטוח? כן, בטח. טוב, אין בעיה.
אתה רואה שאתה כן פחדן? לא נכון, לא נכון. אתה כן פחדן? היה לי פרקינסון לרגע. אתה רוצה לנסוע ליער נטוש? כן. טוב, יאללה בוא נסע. אבא, מה אתה אומר על הסטייל החדש, שני קובעים? אה? יפה? וואי, יפה. יפה, פלילי, אה? חיירין, מה הבאת? תן לי רוד. מה הבאת פה, סנדוויצ'ים? סנדוויצ'ים. יאללה, לא, זה כבר תשים בארגז, הוא הביא גם מזוודה ליאל. גם מזוודה הבאת, זה כולה ל-24 שעות, מה אתה הולך למלון חמישה כוכבים, אתה הולך ליער נטוש, תשים את זה מאחורה. יריל, קח את השמיכה, קח את הכרית, יאללה אבא, סע ליער. יא רבק! אתם יודעים איזה התרגשות אני מרגיש עכשיו, תראו איך שמתי את המסיכה מרוב התרגשות. טוב חבר'י, אנחנו עוד שניה מגיעים ליער הנטוש. בוא נראה יריד מה הבאת לנו לאכול. בוא נראה אם זה באמת שווה, פתח תגיד לי. זה חמוץ חריף, זה טוב, זה טוב ללילה, זה מנג'. אפרופו, גם מנג'. ביסלי. ביסלי. כיף לי. יא רבק. אל תאכל, זה לערב. אנחנו נעשה מחנה בערב, אל תאכל! תאכל אחד. מה עוד הבאת? מים. מה הבאת פה? מה הבאתי? פתח את הרעש! שיהיה מה לאכול בערב! מי אומר ג'וקי פארס? תהיה שאתה פה תזרוק בחלב! אני פורש מהאתגר. אתה לא פורש. איזה שותף לקחתי להיות איתי ביער נטוש? מה הבעיה לאכול קצת ג'וקים? מה אתה מביא ג'וקים לערב? ג'וקים על האש, אתה יודע את מעדן? איך נעשה על האש? אנחנו צריכים שיתקפל... רגע, אבל... יאר, נתקע לי התחת! בינתיים תקפל את זה, שיהיה לנו מיטה. איך אני מקפל פה? קיפלתה. טוב חברים, אז אני מבין שלקחתי איתי שותף קצת קוקו למשימה הזאת. למה ככה? ואני מקווה, אני עוד מחמיא לך, ואני מקווה שיהיה טוב, אוהבים. אחרי שעתיים. טוב חבר'ה, שעה וחצי שאנחנו כבר בתוך האוטו הזה, ופתאום מצאתי משהו. תחש מה מצאתי ארין. מה מצאתי? בוא תראה איזה יופי. תסתכלו גם אתם, תראו איזה רגע מרגש. וופ! מה זה, מהבר מצווה, לא? זה מהבר מצווה שלי, תראו. וואו. תראו איזה קוף הייתי. תראה איזה יופי, תראה. איזה קוף. אל תיגח, זה שלי. קוף מאוד יפה. זה המזכרת האחרונה שנשארה לי מהבת מצווה, בר מצווה, סליחה. טוב חבר'ה, אנחנו גם דיברנו בקשר לנגיסה. אתה ראית איתי שהתקשרתי להם, נכון? בטח. אמרנו להם שאנחנו הולכים לעשות סרטון מטורף, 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 ביער נטוש, והם מיד הסכימו לבוא ולשתף פעולה, אז הסושי כבר בדרך. וואו, איזה כיף. והוא הולך להיות מטורף, אה? יש לי רעיון. אתה מצלם, אני אוכל. לא, הפוך. מה זה לא? אין כזה דבר הפוך. אתה מצלם ואני אוכל. לא, הפוך. אתה מצלם ואני מה אוכל. מה פתאום? לא, הפוך. הפוך? כן. סבבה. אני אוכל, אתה מצלם. סבבה. סגור, אין בעיה. טוב חבר'ה, מה שקורה זה ככה. הם התחילו את האתגר שלהם, אתם רואים אותם שם. קניתי לאליאל מצלמה קטנה, הוא מצלם איתה. אבל מה שהם לא יודעים, שאני הולך לעשות להם נתיחה בלילה. מפחידה, הלילה זה הלילה. פעם אחת ולתמיד אני אעשה לליאל מתיחה שלא שכחת. מה שהולך לקרות בלילה זה ככה. הם יהיו כבר ישנים בתוך האוטו, ואנחנו נבוא ונפחיד אותם באמצע הלילה. וליאל זה הילד הכי פחדן בארץ. טוב חבר'ה, אני רוצה להראות לכם איפה אני. איזה מקום יפה, אה? מהמם. אל תרב, ירין, עכשיו אני מדבר. ירין, אתה לא מאמין מי הגיע? מי הגיע? השליח! סוף סוף, יא אללה. מה נשמע? הכל בסדר? אנחנו מתים מרעב. רגע, מה הגיע? בוא נראה. הנה, צש, יש פה רוטב. רוטב, תודה רבה. תודה. טעים ממים. אולי תראה לנו קודם את הסושי. רעבים אני רואה. וואי. רגע, מאיפה זה? מנגיסה? איפה? איזה אוכל מטורף. טעים מלא. טעים בעולם. יואו. איפה לאכול ביער סושי? וואי, תראו את זה מטורף. תודה רבה לרשת נגיסה, זה שלי עתיגה. תודה רבה לך. תודה רבה. מה עם טיפ? טיפ? אל תהיה מלצר. ביי, תודה. יואו. חבר'ה, רציתי להגיד תודה רבה לנגיסה ראש העין. רציתי להגיד לכם תודה רבה ושאני חולה עליכם בסבתא רחל. ירין, הטעם של הדגים מזכיר לי בדיוק את התקופה שהייתי הולך לדוג. כן, איזה ימים. איזה ימים, אה? שהיינו דגים בכפר סבא. טוב, מה חשבתם? שאני אבליג על המתיחה של יאל עשה לי? הוא צבע לי את הקיר בסלון ועשה את הסמל של הפועל תל אביב. מי שלא זוכר, מי שלא ראה. אז מה שקורה כרגע זה שליאל כפר עליו נמצא ביער עם ירין ואני בבית והגיע אליי חבר מיוחד בשם
ליאור. ליאור, מה קורה? מה שלומך? בסדר, מה אתה עושה בדיוק פה? אני התבקשתי על ידיך לבוא לפה בשביל למתוח את הבן שלך. ומה אתה הולך לעשות? אני עולה הבאתי פה מדים של הג'וקר, עם מסכה והפאה והכל, ואני הולך לשים את הכל עליי, להתלבש הכל בתור הג'וקר, ולעשות מתיחה קטנה לבן שלך. ליאל, צבעת לי את הקיר, שיחקת אותה גבר, אה? הגיע הזמן לסגור חשבון. טוב, אז אתה הולך להתלבש? בוודאי. יאללה, בהצלחה. תודה רבה. 3:28 לפנות בוקר. יאללה, נלך לישון. לא, אני מרגיש שלא, לא עשיתי כלום. בא לי לשחק איזה משהו. שעשר משהו, אה? כן, בוא לשחק איזה משהו. זורם ארץ עיר? יאללה, בוא. יאללה, אני מתחיל. יאללה. לב. סטופ. גימל. עיר בגימל. ג'לג'וליה. יואו. ג'לג'וליה. טוב, עכשיו מאוחר מאוד בלילה, הם באוטו, ואני לא יודע אם אתם רואים אותי, אבל לא יודע, אתם רואים, לא רואים, אולי ככה. עכשיו אתם רואים אותי, ותכף הוא יגיע עם האוטו שלו, והולך להיות מעניין מאוד מאוד מאוד. תכף הוא יבוא. ארץ בגימל. ארץ בגימל. גיאורגיה. דומם בגימל. דומם בגימל? גלוטן. צומח בגימל. גינה. מתי גינות צומחות? לב. סטופ. היי, עיר ביי. הצפון. מדובר במטומטם. קיצור, ניצחתי ואתה לא יודע לשחק. אני. הצפון. עיר בכף. כף קרוב בבליאב. יש לי. מוסקבה. כף. אבל זה יש בזה כף. הנה הוא בא, הוא בא. בא בסוף. מה זה? מי זה? איפה? מי זה? אולי הוא גם רוצה לשחק איתנו הרציר. יכול להיות זה אלה של המשמר פה? אין לי מושג, אני חושב שכן, הם באים לבדוק מה איתנו. צא לבדוק, ירין. אסור. נכון. הנה, ליאל מצלם, עוד שזה ירין. הם רוצים לראות מי זה הבן אדם. אז זה מתחיל להלחיץ, שהוא לא יוצא מהאוטו. אני לא יודע מי זה, מה זה... מה זה? מה זה? מה זה הדבר הזה? תפעיל אורות, תפעיל אורות, תפעיל אורות! מה זה? עוף מפה! תשמע, תשמע. אמא! לך! תשמע, מה הולך פה? ירין, איפה הגס פלפל? די, די! אוי, אוי, איפה אבא? איפה אבא? לך אחורה! איפה אבא? תקשר לאבא. תקשר לאבא לטלפון. זוז רגע, אני אתקשר, הכל בסדר, עזוב, אני מתקשר, אני מתקשר. נראה לי זה קורה נפש. אימאלה, אימאלה, אימאלה. ירין, מה עושים? ירין, זה לא מצחיק, זה לא מצחיק. תן לי להתקשר לאבא שלך! הוא לא השאיר לי את המפתח! ירין, הוא צורח! תענה. מה קרה לי, אל? אבא! אלי! אבא! מה קרה? מה עזבת אותנו לבד? אבא, מה עזבת אותנו? עומד פה ליצן! איזה ליצן? אתה מסתלבט? אבא, אני נשבע לך באלוהים, אבא זה... אבא, זה אתה את מה המתיחות שלך? אלי, אם זה מתיחה, תשמע, אני חוסם את כולכם. לך אחורה! מה הוא ניתק? למה הוא ניתק? עוף מפה! למה הוא ניתק? לך אחורה, ירין, סגור את החלונות. אי אפשר, אתה לא רוצה להמשיך פה? לא. אני לא ממשיך. אני לא מאמין, הייתי שנייה מלשבור את המצלמה. מה שבטוח עכשיו, תמיד יקשיב לך. ואתה יודע מה? הכל ביחד. הכל ביחד. תגידו תודה לליאור. ליאור. לך מפה. לך מפה. תנומה אחת מאוחר יותר. היי, בוקר טוב לכולם. זה הגיוני שהתעוררתי לפני ירין. מה אתם אומרים? איך נעיר אותו? בשיטה עם מים? נצעק עליו? בעצם מי יבזבז עליו מים? אני צריך עוד לצחצח שיניים ולשתות. מה יהיה אם לא יהיה מים? אני אמות מצמא. בוא נעיר אותו ככה בצעקות. ירין, בוקר טוב. ירין! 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 בוקר טוב! די. מה קורה? יאללה ירין, תתאפס על עצמך, אנחנו באמצע ולוג. מה קורה? מה המצב? איך אתם? הכל בסדר? יאללה ירין, נקום, צחצח שיניים? כן, חייב. יאללה. איזה כזה צחצח ביער, אה? כשאני נקי, אני... שורף לי על השון. מותק. מה שורף לי על השון? אנחנו חוזרים, אבא שלך לא יש לי מפתח. נתקשר אליו, והוא ייקח אותנו, מה שאת אומרת? כן, אבל אני רעב, זה לא... יאללה, כמה זמן נגמר לנו כבר? עוד שעה? שעתיים? כמה?
עוד שעה וחצי אנחנו מסיימים את האתגר. אשכרה היינו 24 שעות בתוך אוטו, אה? טוב חבר'ה, רגע לפני שאנחנו מסיימים את האתגר, עכשיו אני אגיד לכם איזה משהו שאני רוצה מאוד מאוד שתעזרו לי. דרן, אתה רוצה אתה לומר להם? אני אגיד משהו אחד. תגיד משהו אחד. אבא שלך אתמול עשה לנו מתיחה. זה גם מה שאני חושב על זה. מאוד מאוד קיצונית. קיצונית מאוד. מאוד קיצונית. זה עוד כלום ממה שאני הולך לעשות לו. תגיבו עכשיו כאן, עכשיו, איזה מתיחה לעשות לו. יאללה, תעזרו לי. אבל רק קיצונית. רק קיצוניות, מתיחות מטורפות, מטורפות. טוב חברים, עוד לוג הסתיים, מקווה שנהנתם. תירשמו כמנויים, תפעילו את הפעמון, תכתבו בתגובות, תנו לייק. פרק, פרק עליכם. ויש לי משהו שמח שאני רוצה להגיד לכם. מחר יש לי יום הולדת. ואתם יודעים מה אני מת לדעת? אמא, אבא, אמא, לורן, דניאל, עשו לי משהו. יאללה, נחכה למחר. לילה טוב.